רבה. אני רוצה לפתוח בדברים קצרים לזכרו של חיים צדוק, שזכור לי בכמה עקרים, גם ידידתו המצא עם השופט, הנשיא יואל זוסמן, וגם ועדה שרציתי להשתתף בה כשהוא היה יושב ראש. היו 109 מועמדים, דבר מאוד מאוד חשוב, מפעל חיים, פרס ישראל על מפעל חיים. חיים היה יושב ראש הוועדה, כל אחד מחברי הוועדה בא מוכן עם המלצות ודיונים ארוכים. בתוך שעה הוא הצליח לסיים את הדיון, היה חד קטר, ומאוד למדתי המון מהקשר הזה איתו. אחר כך לימים הוא היה יושב ראש המכון הישראלי לדמוקרטיה, וגם שם התרשמתי מהחוכמה, מהניסיון העצום שהוא הביא. הוא היה איש מאוד מאוד מרשים. לימים גם גרתי בשכנות קצרה ומאוד נעימה עם ביתו ונכדיו. אני רוצה להודות לידידי פרופסור אביעד הכהן, שהציב בפניי אתגר. האתגר של השתתפות בדיון לצד שני ענקים, הרב לאו ופרופסור ברק. דיון על זהות יהודית כאן ועכשיו בישראל במאה ה-21. וברשותכם, אני דבריי הקצרים אחלק לשני חלקים. האתגר האישי שלי, באתגר הלאומי של מדינת ישראל בקשר לזהות היהודית. אפתח בניסיון להגדיר את הזהות שלי. כשהגשתי למזכ"ל האו"ם בספטמבר 2008 את כתב האמנתי כשגרירת ישראל לאו"ם, אמרתי את הדברים הבאים, ברשותכם תרגום חופשי מאנגלית לעברית. אמרתי כאישה, כפרופסור למשפטים, ומעל הכל כישראלית גאה, אני שמחה על ההזדמנות שניתנה לי לתרום למדינתי בזירה הבינלאומית הסרופה. האמת ניתנת להאמר, כי ראיתי אז לנגד עיניי כאתגר מרכזי את ייצוג ישראל שאנחנו מכירים ואוהבים, ישראל האמיתית, ישראל היפה, ישראל שבה אנחנו מגדלים ילדינו, נכדינו, ישראל דמוקרטית, שוחרת שלום, ישראל של מצוינות וערכים, ישראל שתורמת מהידע ומהניסיון של אנשיה למדינות העולם, ישראל שמביאה או מנסה להביא לתיקון עולם. דעקה שתוכלתי נכזבה, כמעט שלא היו עיתותיי בידי לייצג את מה שנקרא ישראל שמעבר לסכסוך. השנתיים שעשיתי בשירות המדינה היו עתירות אירועים פוליטיים וביטחוניים, מהמורות וטלטלות, שחייבו אותי להפנות את מרב מאמציי ומאמצי המשלחת שבראשה עמדתי לסדר היום הפוליטי, כלומר לסכסוך המתמשך במזרח התיכון ולהתמודדות עם אתגרים מדיניים. אולם בימים אלה, לקראת הדיון כאן, ניסיתי לברר לעצמי למה התכוונתי כשאמרתי שאני ישראלית גאה. כדי להבהיר זאת, עליי לחזור לביוגרפיה האישית שלי, אשר מגדירה את זהותי. ביוגרפיה זו קשורה בתולדות עם ישראל ובתקומת העם היהודי בארצו ובמולדותו. כמו שהזכרתי כשנפגשתי עם הרב לאו ביום השואה, או בזיכרון יום השואה באו"ם, זה היה ב-2009. סבי וסבתי מצד אמי הם קורבנות שואה. סבי, אף אמי היה רב עיירה בצפון גרמניה, והוא יחד עם סבתי נרצחו באושוויץ. שמם וזכרם, יחד עם שמם וזכרם של כל הנספים בשואת יהודי אירופה, לדעתי, יכובד ויוצב אם נבנה כאן מחדש את ערכי הרוח של היהדות. אותה יהדות מופלאה ששרדה אלפי שנות גלות והונצחה גם בספרות. כך בספר שאני קוראת, חוזרת ומעיינת בו בימים אלה, עיר ומלואה, מאת ש"י עגנון, שהרב לאו הזכיר, גדול ואינו גדול סופרי העברית. בספר ענק זה מתאר ש"י עגנון את עיירת הולדתו בוצ'אץ',
כסמל להוויית חיים של היהדות בגולה. עיר מלאה, אני מצטטת, תורה וחוכמה ואהבה ויראה וחיים וחן וחסד וצדקה. אני רואה את עצמי כבעלת זהות יהודית, אם כי יהדות חילונית. מודה אני על עצמי כי איני מקיימת תרי"ג מצוות. אולם אני וילדיי מקיימים את מצוות יישוב הארץ. ישיבת ארץ ישראל השקולה לדעת רבים כנגד מצוות רבות אחרות. אולי אפילו כנגד כל המצוות שבתורה. שכבר אמרו חכמים, כל השוכן בארץ ישראל, עוונותיו מחולים. אם כי, יש שגורסים כיום כי יש מקום לקיום יהודי ולזהות יהודית גם בגולה. כך למשל רובי נמדר, מחבר הספר הבית אשר נחרב, שזכה השנה בפרס ספיר לספרות, אשר מייצג גם בספרו וגם בחייו האישיים קיום יהודי בגולה. אולם אני רואה את הקיום היהודי כקיום ציוני בישראל. לערכיה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית יש, לדעתי, היבט ציוני מובהק. זכותו של כל יהודי לעלות ארצה, זכות שהרב לאו הזכיר אותה, זכות שמעוגנת בחוק השבות. מעת לעת, מעבר לאירועי היום-יום, אני מתבוננת בהתפעלות על הדבר המופלא, יש אומרים נס, שקרה לנו כאן במדינת ישראל. שיבת עם ישראל לארצו, הקמת מדינה עצמאית לאחר אלפי שנות גלות, במלחמות, והשואה, תחיית השפה העברית, ומה שעמוס עוז מכנה, תור הזהב של הספרות. הציונות היא זו שהקימה בית לאומי לעם היהודי. חזונו של הרצל, חזון הציונות המעשית, היה ליצור מסגרת לאומית לציבור המפוצל והבלתי מאורגן ביותר עלי אדמות, ולהשיג נורמליזציה של הקיום היהודי. בשעתו, כאשר טען הרצל כי הקמתה של מדינה יהודית מודרנית היא מעשה רצוי ואפשרי, בני אדם הגיוניים, יהודים כלא יהודים, ששמעו את תוכניותיו התייחסו אליו כאל לא שפוי. ישעיהו ברלין תיאר את הרצל כמטורף שהתגלה כנביא אמת. הרצל, כך אומרים, פילל למדינה יהודית נורמלית. כלומר כזו שיש בה זונה יהודיה, גנב יהודי, ואולי אפילו רוצח יהודי או שניים. בתחום זה הצלחה הייתה כאן מעבר למשואה. אולם החזון ההרצליאני נכשל כישלון חרוץ בכל הנוגע, בכל הקשור לצד השני של המטבע. יחסים תרבותיים בין אדם לחברו, רמת חינוך והשכלה גבוהה, ניקיון כפיים. נשאלת השאלה, האם מדינת ישראל היא אכן מדינה נורמלית? בעולם המשפט נוהגים לדבר על אדם סביר, שהכוונה היא לאדם מאוזן, שהוא אמת המידה להתנהגות. בתחום המשפט האזרחי, רשלנות, בתחום המשפט הפלילי, פסיקה שאומרת האם אדם סביר היה מגיב לפרובוקציה. השאלה נשאלת, והיא לאו דווקא בתחום המשפט, אלא אולי בתחום הפסיכולוגיה או הסוציולוגיה, האם להיות סביר, נורמלי, מאוזן, זה דבר טוב? אולי בדומה לאמרתו המפורסמת של משה דיין, להיות בחור טוב במובן הרע של המילה. או כמו לומר על מישהו שהוא נחמד, ומה משתמע מזה, שהוא משעמם, ואין משהו נוסף לומר עליו בגנותו או בשבחו. ואם יש בכלל דבר כמו אדם נורמלי או מדינה נורמלית? אם הכוונה היא למדינה שאזרחיה חיים חיי יום-יום תקינים, נוחים, רגועים, ספק אם יש כיום בעולם מדינות כאלה. נוכח משבר כלכלי עולמי, חשש מטרור, סודות טבע, פגעי אדם, כאלה ואחרים. תלה. גם אם יש מדינות כאלה, אני עוד לא מצאתי אותן, מדינת ישראל בוודאי אינה נמנית ביניהן. הזכרנו פסיכולוגיה, אז אם אפשר לעשות האנשה, פרסוניפיקציה של מדינה, הרי מדינת ישראל היא מדינה לא נורמלית. מדינה שמאופיינת בדו-קוטביות, ביפולריות, ואינה תקופות בין מניה ודיפרסיה. כך למשל, יש שמזהירים אותנו מלחמה כוללת, טוטלית, איום גרעיני, קרוב. מנגד, יש שמרגיעים, מזכירים לנו את עוצם ידינו הצבאי, צבא החזק ביותר בעולם, במזרח התיכון. וזו רק דוגמה אחת מני רבות לכתבים שביניהם נעים חיינו כאן.
כך גם בתחום הכלכלה. מצד אחד, כלכלה פורחת, תוצר לאומי גולמי שעלה בעשור האחרון. מצד שני, מעמד נמוך ומעמד בינוני, כמו שאנחנו יודעים, לא מצליח בלשון העם לגמור את החודש. כך גם בתחום התרבות והספרות והחינוך. מצד אחד, תרבות משגשגת, הזכרנו, ספרות פורחת, מדע, הייטק, מוזיקה, תיאטרון, חתני פרס נובל, אוניברסיטאות מובילות בתחומי מחקר שונים, ומנגד, ירידה מבהילה בתחום ההוראה והחינוך. כך גם בתחום הדמוקרטיה. מצד אחד, ערכים דמוקרטיים המעוגנים במגילת העצמאות, בחוקי היסוד וגם באתוס ובערכים של מדינת ישראל. מצד שני, פגיעה בדמוקרטיה, הצהרות גזעניות ואפילו מעשים גזעניים, אפליה מחפירה של המיעוט הערבי וניגוד משווע בין שוויון פורמלי ובין המצב של המיעוט הערבי בשטח. גם בתחום זה, של הזהות היהודית, שכבודה התכנסנו כאן, קיים ניגוד בין צד אחד החזון של אור לגויים ועם סגולה, ובין המציאות אליה אנחנו מתעוררים עכשיו כל בוקר של עם לבדד ישכו. החזון להיות עם סגולה, עם נבחר מכל העמים אשר על פני האדמה, להיות אור לגויים, דוגמה ומופת לאומות העולם, רעיונות של אתה בחרתנו, אור לגויים, כל אלה תרגמו על ידי חוזי המדינה, מייסדי המדינה, לחזון של חברת מופת, שתוקם בארץ ישראל ותשלב ערכי יהדות וערכים כלל אנושיים. חזון זה, אתוס זה, בא לידי ביטוי במגילת העצמאות ובחוקי היסוד המדברים על ערכיה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. אין ספור דיונים משפטיים, ציבוריים, אקדמיים, שנובעים מהרצון ומהצורך ליישב את המתח שבין ערכים אלה ומהזהות הדואלית של המדינה, יהודית ודמוקרטית. כל מה שאני יודעת, חושבת ומרגישה על המשמעות הטעונה של הצירוף הזה, למדתי ממורי ורבי אהרון ברק, בכתיבתו האקדמית, בהרצאותיו ובפסיקותיו העשירות והמכוננות. לנגד עיני אבותינו, מייסדי המדינה, הדור של חיים צדוק, התבדתה התקווה לייסד כאן בישראל חברת מופת, חברה שתהיה ביתו של עם סגולה, שיהיה אור לגויים. אבל האם משתמע מכך שאנו עם לבדד ישכון ובגויים לא התחשב? אכן, נוכחתי באום שבזירה הבינלאומית במשפחת העמים אנחנו עם לבדד ישכון. אנחנו המדינה היחידה בעולם שמדינה אחרת מאיימת בפרהסיה מעל הדוכן על קיומה של מדינת ישראל ומאיימת למחוק אותה מעל המפה. אנחנו המדינה היחידה באום שלא שייכת לאף קבוצה אתנית, דתית, לינגויסטית. אנחנו המדינה היחידה שיש נגדה גוש אוטומטי בעצרת הכללית. אנחנו המדינה היחידה שבמועצת זכויות אדם, גוף אומי שיושב בג'נבה, יש נגדה יותר החלטות שמגנות אותה מאשר נגד כל המדינות האחרות שמפרות זכויות אדם, כמו קונגו, צפון קוריאה, סין, איראן, גם יחד. אנחנו המדינה שמנקזת אליה את האנטישמיות החדשה, פוליטיקה לקורקט אנטישמיות, ולא היא האנטי-ציונות ואנטי-ישראליות. אנחנו המדינה היחידה שמוקפת כמעט מכל צד, חוץ מהים, במדינות עוינות. אנחנו נטע זר באזורנו המסוכסך, מוקפים משטרים רודניים שרומסים זכויות אדם ומאופיינים בפנדמנטליזם פרטי. אנחנו הכבשה השחורה של האום, הבן הלא חוקי של העולם, שלא מוכנים להכיר בו בזכותו להתקיים בכבוד בחלקת אלוהים הקטנה הזאת שלנו. מבחינה זאת אנחנו אכן עם לבדד ישכון. האמת ניתנת להאמר שההיסטוריה של עמנו מצדיקה את התחושה, אולי הקסם או ההילה המיסטית, שתמונה בביטוי עם לבדד ישכון. מגזרות פרעה שהוזכר במצרים, דרך הרדיפות הנוצריות, האינקוויזיציה וכלה בשואה הנאצית בליבה של אירופה הנאורה. אך האם משתמע מכך כי בגויים לא מתחשב? יש שם אגדה אורבנית שמייחסת לבן גוריון, ואולי יותר מתאים אפילו לפולה בן גוריון, את האמירה אום שמוב.
והיא מהדהדת באמת את הגישה הזאת של בגויים לא התחשב, של הבדידות הבינלאומית שלנו. גם אם בן גוריון לא אמר אום שמום, ברור שהוא כן אמר, כי, אני מצטטת, עתידנו אינו תלוי במה יאמרו הגויים, אלא במה יעשו היהודים. זה אומר ב-55. אבא אבן אמר, כי באום עשויה להתקבל ברוב גדול החלטה שכדור הארץ שטוח, אם הדבר ישרת את האינטרסים של אויבי ישראל. מנגד, אני רק מזכירה פה, שאין לטשטש את הזיקה הישירה והבלתי אמצעית בין הכרזת האום בנובמבר 47 בניו יורק, אותה הכרה במדינת ישראל על פי החלטת החלוקה, ובין הכרזת העצמאות במאי 48 בתל אביב, וקבלת ישראל כחברה באום בנובמבר 49. כך אמר משה שרת, אלמלא החלטת העצרת ב-1947, הלוא החלטת החלוקה, לא הייתה מדינת ישראל קמה ב-1948. לסיום, אני אחזור לאתגר שהוצב בפנינו בערב זה, האתגר של קביעת זהות יהודית במאה ה-21. נעניתי ברצון לאתגר זה, ולדעתי ולפי אורחות חיי, המענה הוא לאתגר הזה הוא הציונות המעשית, היהדות החילונית. זהו האתגר של חיינו כאן במדינת ישראל. אכן, מצד אחד התבדתה הבטחה המשיחית ליצור חברת מופת כאן בארץ ישראל בתוך 2-3 דורות לאחר השואה, העליות ההמוניות לכור ההיתוך הישראלי. מנגד, אין מקום לגישה המסתגרת של עם לבדד ישכון, ובעיקר, אסור לומר, בגויים לא יתחשב. חרף הבידוד הבינלאומי, האנטישמיות הגואה, יחסינו הסמוכים, לא רק עם העולם הערבי ומדינות שכנות, אלא גם עם ידידותינו המעטות בעולם, אל לנו לנטוש את השאיפה להמשיך ולהיות ככל העמים, חלק ממשפחת העמים היהודים, כלומר מדינה יהודית ודמוקרטית. אולי במקום הקצוות האלה, לא עוד עם סגולה וגם לא עוד עם לבדד ישכון, יש לשאוף לנורמליות, לאורח חיים נאות, במדינה שהיא גם דמוקרטית וגם יהודית. לכונן פה שיח אזרחי חדש, שוחר נורמליות, דמוקרטיה, סולידריות, לכידות ושוויון. אמת נכון הדבר, קשה לדבר על אורח חיים נורמלי, אפילו לא על כאוס רגוע. במדינה חיה כמו מדינת ישראל, בתוך עולם משתנה, נוכח איומים קיומיים, מצב של מלחמה כמעט בכל עשור, שאנו מוקפים אויבים, ושטחים גדולים של המדינה חשופים לאיומים, ומה לעשות, התמיכה הבינלאומית בנו הולכת ומתערערת. עם זאת, שומה עלינו להמשיך ולהאמין בחיינו כאן, להשיג מידה של נורמליות בחיינו הלאומיים, ולקיים חיים, כן, לפי ערכי היהדות והדמוקרטיה, גם יחד במאה ה-21.